יאללה, גאיה. בבקשה לשחק בנדנדות, אם לא אנחנו הולכים הביתה. את לא רוצה למקלצ'ות? אז בואי הביתה. אז תתגלשי יפה כמו גאיה. אל תלכי לחולות. לגבוה קצת. לא מכאן. מפה, בואי. בואי כמו שגאיה עולה. משם. תעלי בסולם. כן. הנה גאיה, שלום. לכי עם גאיה. לכי עם גאיה. נו, תעלי לשם. יאללה גאיה, אני מצלמת אותך מתגלצת. 1, 2, תעלי, וואו! בואי למעלה. כל הכבוד לילדה שלי, המתוקה שלי. מה? גאיה, מה יש לך להגיד? כן, תעלי בזה. נו, הנה, כמו גאיה. בואי תראי איך גאיה עולה. אוי, זה היה זריז. אוי, לא, גאיה, לא. היא מושכת לה את הקוקיות. נו, תעלי, לא קרה שום דבר. תעלי, גאיה. אני אבוא. נו, יאללה, תעלי ואמא תבוא לשם. בואי. איזה שפה מעניינת, יש לך שיר? כמו איזה אפריקאית. נו, בואי, הנה אני. הנה אמא. בואי. שיר.